יש הרבה אנשים אפורים במקום די מגיל שנקרא לו הבית, גר אדם מבולבל שנקרא לו אני, כי למרות שיש כסף יש הרבה אנשים עניים נפשיים עכשיו מעונן במקום די מדהים שנקרא לו הבית, ההורים נפרדים שיהיה יותר טוב, אבל הבית שלי הוא נמצא מרחוב לרחוב. במקום די מפחיד שנקרא לו הבית, בן אדם ששוטף בקבוק אחרי בקבוק, הבן אדם הזה הוא האבא שלי בדיוק. אולי עכשיו מעונן, עכשיו מעונן, עכשיו מעונן, עכשיו לראש הממשלה, ביבי נתניהו. לך הביתה. מגיע לנו אנשים נקיים שם למעלה, ולא אנשים מושחתים. ואני פונה אליכם לא לוותר. לכו לרחובות, תשפיעו. זה חשוב נורא, כי כבר שתקנו יותר מדי זמן. והמקום הזה נהיה פשוט מושחת, מושחת מלמעלה. אנחנו נקיים, אתם נקיים, הכל בסדר גמור. השחיתות מלמעלה, מושחתים, הביתה. רוצים שינוי!